טוב, היום נדבר על חיפוש קונטיינרים. ככה, בגדול, אם אנחנו הולכים לכיוון של קונטיינרים ומה שנקרא Public Container Registries, יש לנו פה רשימה לא קטנה. בחלקם אנחנו יכולים לחפש רק באותו registry עם הכלי שלהם, כמו למשל עם דוקר קליינט שעובד מול דוקר האב וזהו. לעומתו יש משהו שנקרא פודמן, שהוא open source, והוא יכול לחפש גם בדוקר האב, גם בקווי, גם ברדאט. יש להם ריפו שנקרא רדאט registry, אפילו גם ב-GitHub Container Registry, הידוע בכינויו גם כ-GHCR. הבעייתיות פה זה שברגע שאני מדליק את האפשרות לחפש ב-GHCR, החיפוש לוקח הרבה מאוד זמן. וגם יש לנו פה דרישה ללוגין. עכשיו, רק כדי להראות איך הדבר הזה עובד, אם אני עושה עכשיו דוקר search בדוקר קליינט, אני הולך לקבל פה רשימה של המשתמשים וה-workbench בסופו של דבר. עכשיו, זה קורה על מכונה שיש לה דוקר. אוקיי? לעומת זאת, אם אנחנו נלך עכשיו לפודמן search, ואני אעשה בדיוק את אותו ה-search, אני אקבל תשובה גם מקווי. אפרופו, יש פה איזה טריק קטן שהייתי צריך לעשות כדי לראות את זה, אני אראה לכם עוד מעט. ואני מקבל גם מדוקר IO, הלו דוקר, וגם ממשהו שנקרא registry redhat.io. עכשיו פה אם אנחנו נרצה למשוך את הדבר הזה לצורך העניין, אנחנו נצטרך לעשות לוגין. עכשיו, מה זה הטריק הזה? אם אנחנו נסתכל ב-containers registries conf, אנחנו ניפול על השורה הזאת שנקראת unqualified search registries. עכשיו, אלה כבר היו פה, וגם דוקר היה פה. זה היחיד שהוספתי. אוקיי? אז זה הטריק שבעצם דיברתי עליו. עכשיו, ניסיתי להוסיף גם את GHCR, אבל זה פשוט לקח יותר מדי זמן, וכן הייתי חייב לעשות לוגין בשביל הדבר הזה. לעומת עבודה עם פודמן, אני פשוט פיתחתי בוט נחמד עם קודקס של OpenAI. אתם יכולים לעשות את זה עם Gemini, עם Cloud Code, או מה שזה לא יהיה. אז זהו, אז איך זה עובד בעצם? אני מריץ את כן, אני מריץ את הבוט שלי, ואנחנו נעשה פה משהו כזה. אני אהפוך את זה פשוט לגרפנה, כי אני יודע שזה משהו שנמצא שם. עכשיו, כל הסוויצ'ים האלה שהוספתי פה, נראה לי שעשיתי את זה בלי פילטר. טוב, זה ייתן לי את כל הרשימה של גרפנה. כל הסוויצ'ים שהוספתי פה, כל הפלאגים האלה, יש לי פה פורמט, יש לי פה show tags, ויש לי, רגע, מה זה היה האחרון? print pool. אז show tags הוא נותן לי את הטאגים של האימג', ו-print pool נותן לי את זה לדוקר פול, אפשר גם להפוך את זה לפודמן פול, זה לא באמת משנה. עכשיו, אם אני עושה את זה, אם אני מוסיף לשורה הזאת, פילטר, GitHub Sync לצורך העניין, זה ייקח הרבה פחות זמן, או אמור לקחת הרבה פחות זמן. כן, זה לוקח הרבה פחות זמן, זה נותן לי אימג' אחד עם כל הטאגים שלו ופקודת פול. כדי להגיע למצב שהבוט הזה עובד, רק נקודה אחת קטנה, אנחנו חייבים להיות בלוגין, זאת אומרת, הם מאוד נוקשים עם ה-credentials שלהם. אז מה שעשיתי בשביל זה, הלכתי ל-settings ב-GitHub, למטה ל-developer settings, personal, classic, וזה בעצם הטוקן שיכול רק לקרוא packages ולא מעבר לזה. אז זהו, זה מה שרציתי לדבר עליו היום. איך אנחנו מחפשים בעצם אימג'ים בכמה registries ולא באחד, כמו שראינו בהתחלה עם דוקר. אני מקווה שזה יעזור למישהו.